אדוני היושב-ראש, חבריי השרים, חבריי חברי הכנסת, אזרחי ישראל, לא שומעים? יש לי צינון של עונת מעבר, עכשיו שומעים? אדוני היושב בראש, חבריי השרים, חבריי חברי הכנסת, אזרחי ישראל, הקמנו ממשלה לפני שלושה חודשים, ולכל אחד מהשותפים יש תוכניות עבודה גדולות וחשובות במשרדו לטובת אזרחי ישראל כולם. לפני כחודש, עם אישור התקציב וחוק ההסדרים בממשלה, עשינו את הצעד הראשון, והיום, בעזרת השם, עם אישור התקציב וחוק ההסדרים בקריאה ראשונה, אנחנו ממשיכים את הצעד החשוב הזה. צעד שיחזק את הכלכלה הישראלית, צעד שיחזק את הקואליציה ואת הכנסת, צעד שישדר לאזרחי ישראל ודאות ויציבות. בתקציב המוצע לפניכם היום אנחנו רואים לנגד עינינו את המעמסה הגדולה המונחת על כתפי אזרחי ישראל, ועמלנו רבות כדי להיאבק ביוקר המחיה המקשה על כל אזרח ואזרחית בישראל. התקציב והתוכנית הכלכלית שמונחים בפניכם היום לקריאה ראשונה הם בשורה של ממש למשק הישראלי. גיבשנו רפורמות מבניות משמעותיות שיעיצו את הצמיחה במשק, ולצידן השקעות תקציביות משמעותיות שייתנו מענה לצורכי הביטחון והביטחון האישי, לדרישות המשרדים ולדרישות השכר, אבל הכל, הכל תוך ריסון מידתי של ההוצאה. הכלכלה העולמית ניצבת עכשיו בפני אתגרים כלכליים לא פשוטים. האופק לא ברור. עליות הריבית בעולם שנחוצות לצורך המאבק באינפלציה, מטלטלות את השווקים הפיננסיים בעולם, מעיבות על הפעילות הכלכלית של עסקים רבים ושל משקי הבית. המשבר בסקטור הבנקאי בארצות הברית ובאירופה מחריף את חוסר הוודאות בשווקים ועלול להוביל להאטה בצמיחה הגלובלית ולהרע בתחזיות. לאור האתגרים הכלכליים האלה, ואמרתי אין ספור פעמים עד שנכנסתי לתפקידי, שבתוך ים סוער של חוסר ודאות כלכלית בשווקי העולם, מדינת ישראל יכולה וצריכה להיות אי של ודאות, של יציבות, של ניהול תקציבי אחראי, שבסופו של יום ימשוך לכאן את ההשקעות. אנחנו נכנסים למשבר הזה טוב יותר מכל מדינות העולם, או מרוב מדינות העולם. אנחנו יכולים לצאת ממנו ראשונים וטוב יותר ומחוזקים, כפי שהיה במשברים קודמים. כדי שהדבר הזה בעזרת השם יקרה, אנחנו מביאים היום תקציב אחראי. תקציב שמאפשר לממשלה לממש את מדיניותה מחד, תוך שמירה על אחריות פיסקלית שתסייע לייצב את המשק ולמנוע החרפה של האינפלציה מאידך. ופה אני אומר משפט אחד. השירות הגדול ביותר, אדוני יושב הראש, אנחנו יכולים לעשות לאזרחי ישראל זה להיאבק באינפלציה ולהחזיר אותה אל תחזית היעד. מכיוון שאין מס גדול יותר שמונח על האזרחים מהאינפלציה, שחיקת ערך הכסף וגל ההתייקרויות שבא בעקבותיה. ולכן עבדנו קשה, ואני אגיע תכף לשלב התודות, כדי להביא תקציב שמצד אחד מאפשר לנו לממש מדיניות, שיש בו הרבה מאוד מנועי צמיחה ותשתיות בהון אנושי, אבל כן, הוא מרוסן מאוד, הוא מתכנס לתוך המסגרות, כי שוב, השירות הטוב ביותר שלנו לאזרחים זה להחזיר את האינפלציה אל טווח היעד שלה. הנהגה כלכלית אחראית נחוצה כעת לצליחת האתגרים המצויים לפתחנו. בעת הזו חשוב מאוד לנהוג באחריות. חבריי, אישור התקציב הוא צעד קריטי. הוא משדר לציבור, לסוכנויות הדירוג ולמשקיעים, שישראל פועלת באחריות ויסייע להבטיח יציבות. תקציב המדינה לשנים 23 ו-24, תכף חברי חבר הכנסת ביטון יתייחס להכל, כולל שורה של תן לשר להשלים, יש לך גם אני מאמין זמן לדבר אחר כך. תוספות משמעותיות של תקציב במספר רב של תחומים. בשירותים החברתיים, אדוני ידידי חבר הכנסת ביטון, בקידום פרויקטי תשתית משמעותיים ובדגש תקציבי
על חיזוק הביטחון. חבר הכנסת סובה, אני מנסה בתקציב הזה לתקן את הנזקים של יושב ראש המפלגה שלך בתקציב הקודם. תן לי לפחות להסביר את זה לכם ולציבור. בתחום השירותים החברתיים התקציב כולל הרחבה דרמטית של תקציב משרד הבריאות, תקציב שישדרג את המערכת הציבורית, הגדלה בתקציב מערכת החינוך ותוספת יהודית גדולה, חבר הכנסת סובה, לעידוד ולקליטת עלייה. ואגב, אתם יודעים, הציונות מאז ומעולם נשענה על שלוש רגליים: התיישבות, ביטחון ועלייה. אתם תראו את שלושת הרגליים האלה מאוד חזקות, מאוד יציבות בתקציב הזה, כי אנחנו ממשיכים, לצורך שיפור התשתיות הציבוריות מקודמת השקעה מסיבית בתחום התחבורה עם תוכנית חומש של 26 מיליארד ש"ח, נוסף כמובן לתוכנית החומש של הרכבת של 46 מיליארד, אתם מכירים אותה, נוסף למטרו, נוסף לתהליכי האצה של תכנון של רכבת חוצה מצפון לדרום, רכבת מהירה חוצה את כל מדינת ישראל. אנחנו משקיעים מאות מיליונים בקידום המעבר האנרגטי, ובין היתר בפריסת רשת חלוקת הגז ועמדות טעינה לרכבים חשמליים. בתחום הביטחון גיבשנו תוכנית רב-שנתית חדשה לצה"ל בתוספת של מיליארדי שקלים להתעצמות, וכן, גם מחויבות גדולה מאוד למערך הביטחון הלאומי, לרבות תוספת של למעלה מ-3,000 שוטרים וכסף גדול מאוד להתעצמות והצטיידות. בנוסף, לראשונה כוללת הצעת התקציב הקצאה מרווחי הקרן לאזרחי ישראל לטובת שדרוג תשתיות ציבוריות בתחום החינוך ובריאות הנפש, מתוך תפיסה כי יש להפנות את הרווחים מהמשאבים הלאומיים של כולנו לחיזוק התשתית עליה נשענת החברה הישראלית כולה. יחד עם התקציב אנחנו מביאים תוכנית כלכלית רחבה ומקיפה שנוגעת בכל חלקי המשק. כלולים בה צעדים משמעותיים שיקדמו את המשק הישראלי. חוק תשתיות לאומיות שיאפשר לנו סוף סוף, אחרי שנים של פיגור תשתיתי אדיר בתחבורה, באנרגיה, ברשתות פריסה וחלוקה, סוף סוף יאפשרו לנו להאיץ את הביצוע של פרויקטי התשתית ולקצר בעזרת השם בחצי, חבר הכנסת, בחצי את ההשקעה, את זמן ההקמה של התשתיות הלאומיות. חברי הכנסת, שר האוצר מציג כרגע את התקציב. תנו לו להשלים את הדברים. זה בסדר, תודה. לא, יש להם אחר כך כל אחד זמן לנאום. אנחנו מביאים... אני מוכן לעשות איתכם עסק. חבר הכנסת ביטון, אני מוכן לעשות איתך עסקה. אני מוכן לעשות איתכם עסקה, חבר הכנסת ביטון. תנו לי לסיים את דבריי, ואני אשאר לענות לשאלות. אתם מכירים אותי, גם כשהייתי שר תחבורה. אני אוהב לענות לשאלות. כשיש לי תשובות, אני אומר אותן מיד. כשלא, אני לוקח לתשומת ליבי ועונה. שנייה, תנו לי עוד 3-4 דקות לסיים, כי אני חושב באמת... תראו, הייתי באופוזיציה בתקציב הקודם, והוביל את ועדת הכספים, ידידי, חבר הכנסת אלכס קושניר, אגב, עבדה גדולה לכנסת הזאת. וניהלנו בוועדה דיונים ענייניים בכל הסעיפים שהגיעו לוועדת הכספים. היו לנו גם ויכוחים. אתה יודע את זה, חבר הכנסת בליה, כשהיית מרכז הקואליציה בוועדה. ובסוף גם הרמנו את האצבע נגד, כי היינו אופוזיציה, ואני חושב שהיו דברים בעייתיים בתקציב. אבל אתה יודע שברפורמות בחוק ההסדרים ישבנו יחד, קואליציה ואופוזיציה, כשרק טובת מדינת ישראל לנגד העיניים של כולנו, וניהלנו דיוני עומק ושיתפנו פעולה. ואני אומר לשבחו של חבר הכנסת קושניר, רגע יבגני, באמת, לשבחו של חבר הכנסת קושניר ולשבחך ולדימיר, שהתחשבתם והקשבתם והיה מסע ומתן והיו תיקונים והיו שינויים, וגם כשלא אהבנו עד הסוף את התוצאה הצבענו בעד הסעיפים, אתה יודע את זה, בחוק ההסדרים, מכיוון שהערכנו את השיח הענייני גם כשלא מסכימים בתוצאה. ואני זורק לכם כאופוזיציה את הכדור. תראו, אנחנו בימים סוערים, עשיתי איזו הפסקה מתודית בהצגת הדברים.
וזה בסדר, נמשיך להתווכח על הדברים שבהם אנחנו לא מסכימים. אבל אני באמת מאמין, ואני בטוח שכשתיכנסו ככה לעומק ולשורות, שתזדהו עם המון דברים בתוך התקציב הזה. והם יהיו דברים שתחשבו שצריך יותר וכו', אפשר לדבר על זה. וננסה להגיע להסכמות. ובין קריאה ראשונה לשנייה ושלישית, גם בתקציב אפשר לעשות שינויים, וגם בזה עשינו בקדנציה הקודמת. ובוודאי ובוודאי בחוק ההסדרים, אני אומר את זה לחבריי בקואליציה, אני אומר את זה לחבריי באופוזיציה. אני חושב שאם נוכל, אני מקבל על עצמי את זה כשר אוצר. לפעול בהקשבה, לפעול מתוך רצון אמיתי לדיונים ענייניים, למרות שזה בסדר, במליאה בסוף תצביעו נגד, אבל יש לנו עכשיו חודשיים בוועדות. יש לנו חודשיים בוועדות לטפל בחוק ההסדרים הגדול ביותר בתולדות המדינה שמונח עכשיו לפניכם. יש, יש. כמעט חודשיים, כמעט. כמעט. ולדי, מכיוון שהסתכלנו אחורה, אז יש יותר ימים ממה שאתם נתתם בחוק ההסדרים הקודם. וחכה, אתה תראה את הפיצולים ואת הכל. אני אומר לך שישבנו על יומן, ולכן קיצרנו את הפגרה, השארנו יותר ימים לדיוני הוועדות ממה שהיה לכם בקדנציה הקודמת. ואני אומר לכם באחריות, אני אומר לכם באחריות, תראו, שוב, לפעמים קשה להפריד, והרוחות סוערות, וזה בסדר. אבל אני באמת אומר שאם אכפת לנו, באתי ענייני, אתה מכיר אותי, אני תמיד כזה. אני תמיד כזה. אתה יכול להגיד שאני מחודד אידיאולוגית ושאני עקשן ושאני עומד על האמת שלי. אני תמיד משתדל להיות אדם פרודוקטיבי, אדם של שיח, של שיתוף. הייתי ככה כשהייתי בקואליציה, גם כשר תחבורה. הייתי ככה מולכם כשהייתי באופוזיציה. באותן הזירות שאתם אפשרתם שיח ענייני, ולכן אני לאורך כל הקדנציה הקודמת שיבחתי את אלכס, כמו שאני חושב כיושב ראש ועדת כספים, אני הייתי חבר ועדת כספים, בשונה אולי מוועדות אחרות. היו לנו ויכוחים, שלקחתם לנו את כוח ההצבעה ואת החלק היחסי בוועדות, אבל בסוף הדיונים היו ענייניים, והייתה בהם הקשבה והיה בהם שיח. ואני קורא לכם עכשיו כשר אוצר. אני כשר אוצר בא מתוך רצון לנהל שיח ענייני בתקציב, לנהל שיח ענייני בכל אחד ממרכיבי הרפורמות הגדולות שאנחנו מביאים עכשיו בחוק ההסדרים. ונעשה את זה טוב, ונעשה את זה ביחד, ובואו ננסה לייצר את ההפרדה הזאת. ולכן אני גם תכף אענה לשאלות, ואני אהיה פה עכשיו את הכמה שיש עד ההצבעות כדי להיות כאן בוועדות, וכדי לענות, אגב, לא רק כדי לענות, כדי להקשיב, וכדי לחשוב אם יש דברים טובים שצריך יהיה לשנות, אמרתי, אם יהיה דברים טובים שנחשוב שצריך לתקן ולשנות, נעשה אותם. ואם יהיה דברים שצריך יהיה לבוא לקראת, גם אם אני לא אחשוב בסוף, אבל כן, צריך לבוא לקראת כמה עם הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. ואני מזמין עכשיו, שוב, גם את חבריי בקואליציה שלא על הכל מסכימים, אבל גם את חבריי באופוזיציה. מזמין אתכם לשיח ענייני, מעמיק, מקצועי. לא, זה לא נכון. בוא, מי שמכיר אותי, אתה לא מספיק מכיר אותי, חבר הכנסת שירי. מי שמכיר אותי כאן בכנסת יודע, שוב, יש לי את הערכים שלי ואת האמיתות שלי, ואני יודע להיות עקשן. אבל אני בר שיח ושותף. לעבודה ביחד, ולהסכמות, ולפשרות, ואני חושב שבעיקר לשמוע תיקונים טובים. אני חושב שכשאני הייתי באופוזיציה בחוק ההסדרים הקודם, היו לי גם הערות טובות, והקואליציה קיבלה אותה מכיוון שהיא חשבה שהן הערות טובות. ואני משוכנע שזה יכול לעבוד גם בצד השני עכשיו. אז אני ברשותכם כמה דקות רק רוצה לסיים, לעבור בבריף, ממש בבריף, רק על אבני היסוד החשובות שיש בתוכנית הכלכלית שאנחנו מצרפים. אז חוק התשתיות הלאומיות הוא באמת דרמטי, אגב, אני זכיתי עוד להתחיל עליו כשהייתי שר תחבורה, אתם קידמתם אותו כשאתם הייתם בממשלה, ואני זוכה אותו להביא אותו עכשיו לקו הגמר, ולהביא אותו כאן בתוך חוק ההסדרים. תוכנית דיור רחבה ובראשה הגדלת היצע הדיור, ויש פה שורה של דברים, גם של הסרת חסמים, גם של טיפול במצוקת האשראי היום, במימון לחברות הביצוע הקבלניות על רקע סביבת ריבית גבוהה ומצוקת אשראי גבוהה, הקמת הקרן להגדלת ההשקעה בתושב ותמרוץ הדיור. צעדים משמעותיים לקידום התחרות והפחתת הריכוזיות במזון, בחקלאות, בבנקאות, בביטוח, בשוק הרכב. גם פה נעשו דברים טובים בכל הקדנציות הקודמות. אני מרגיש זבוב על פיל, מוסיף את הקומה שלי בתוך תהליך חשוב, נכון, שמדינת ישראל מתקדמת אליו בעשורים האחרונים, לעבר שוק יותר חופשי, פחות רגולציה, פחות בירוקרטיה, ויותר יכולת למשק לעשות את מה שהוא צריך לעשות, שתפקידנו כממשלה זה לא להפריע ולייצר את אותה סביבה תחרותית רגולטורית טובה. יש כאן רשימה ארוכה של צעדים לצמצום בירוקרטיה ורגולציה למגזר העסקי ולציבור. נסיר רגולציה עודפת של יבואני מזון, נתאים אותה לסטנדרט האירופי. נחתוך את הבירוקרטיה למאות אלפי עסקים זעירים בתשלום המס. אני לא יודע אם יצאת לכם לקרוא את זה, אבל במקום כל חודש או חודשיים להגיש דיווח, יפגשו את רשות המסים פעם אחת בשנה, בטופס דיגיטלי דרך האינטרנט. מי שרוצה עם הכרה בהוצאות נורמטיביות, בלי להיכנס עכשיו לכל החשבונאות ולכל
זה בעיניי בשורה אדירה, כמעט 400 אלף עסקים שהם עסקים קטנים וזהירים במדינת ישראל. נקל את מנגנון הרישוי של מפעלים בתעשייה, רישוי ירוק לעשר שנים, אלה דברים באמת דרמטיים שיעיצו את המשק. צעדים לייעול המגזר הציבורי, הפחתת העומסים במערכת הבריאות, שוב לא רוצה עכשיו להיכנס לפרטים, ייעול כוח האדם בתקציב ובמערכת הביטחון, אני מוסיף לזה את ההסכם שחתמנו עם ההסתדרות. תראו חברים, כואב לי מאוד את מה שעשה עכשיו ההסתדרות, אני לא רוצה עכשיו לדבר על זה. אבל זה ההסכם, אני חושב, היה הכי מהיר בתולדות מדינת ישראל, תוך שלושה שבועות, בלי סכסוכי עבודה ובלי שביתות. הכי ארוך, כשמסתכלים עליו באמת, זה מ-2018, הרי לא היה הסכם כבר, מאז הקורונה, וחמש ורבע שנים קדימה. ובלדי, זה ההסכם הכי זול, במונחים שנתיים, בתולדות מדינת ישראל, וההבשלה שלו מאוד מאוד, מה כמה? אז תסתכל על האחוזים, יש בערך 11% רוחבי, כשאנחנו מתחילים בתוספת שקלית של 400 ואחר כך עוד 100, שזה מייצר גם סוג של שוויון, תוספת שקלית ולא אחוזית, נותנת יותר לבעלי השכר הנמוך באחוזים מאשר לבעלי השכר הגבוה. ואחר כך תוספות, אני לא זוכר עכשיו, 1.5, 1.5, 1, יצרנו הבשלה. אגב, אני פה שיבחתי כבר הרבה פעמים, אני חושב את ההסתדרות על גילוי אחריות, ההבנה שהאתגר הגדול ביותר שלנו עכשיו זה האינפלציה. אמרתי להם כל הזמן, תעלו את השכר לעובדים ב10 שקלים, תשחקו אותו ב15 שקלים של אינפלציה, ופגעתם בעובדים ובאזרחי ישראל. אז הצלחנו להגיע להסכם שהוא טוב, הוא מייצר יציבות בוודאות עכשיו 5.25 שנים קדימה, ולוקח בחשבון כמובן אחורה. הוא עם הבשלה איטית, בניגוד להסכם השכר שכן עם הסתדרות המורים של הממשלה הקודמת, עם הבשלה איטית בגלל האינפלציה, כי אנחנו מבינים ש-2023-2024 הם שנים קריטיות בהיבטי אינפלציה, לכן אנחנו עושים את ההבשלה הזאת איטית, דבר הזה מייצר יציבות בוודאות, הוא טוב מאוד לעובדים, הוא טוב מאוד למשק, ויש בתוכו, ולכן אני מתחבר לסעיף הזה, יש בתוכו סעיפים משמעותיים, צריך לעבוד קשה כדי לממש אותם, שמאפשרים ייעול של המגזר הציבורי, של הכנסת מערכות דיגיטליות, של הזזת עובדים מתפקיד לתפקיד, כדי שאנשים לא יהיו באבטלה סמויה, זה רע למשק, זה גם רע לעובד שבא בבוקר ומרגיש שהוא לא עושה שום דבר. יש באמת הרבה מאוד דברים טובים. מאבק בעון השחור, חברים, זה מחולל הפשיעה המאורגנת הגדול ביותר היום במדינת ישראל, ועזבו אתכם עשרות מיליארדים של הכנסה. הקלישאה הידועה אבל הנכונה, שכשכולם ישלמו, כולם ישלמו פחות, לכן צריך להיאבק בעון השחור, אבל יותר מזה, זה מחולל הפשיעה המאורגנת הגדול ביותר היום במדינת ישראל. יש פה שורה של צעדים למלחמה בפשיעה הכלכלית, נצמצם את האפשרות להחזיק מזומן, גורם מרכזי שמזין לתורגי הפשיעה, נאבק בתופעת החשבונות הפיקטיביות, הונאות בתחום הדלק ועוד. פנינו בתקציב הזה, ואני אומר לכם את זה באחריות, לכל שכבות האוכלוסייה. מהאוכלוסיות החלשות ביותר, שדורסות סעד ותמיכה, דרך מעמד הביניים שחשוב כל כך לכלכלה הישראלית ונושא בנטל, ועד לקטרי המשק הישראלי. הסתכלנו על כל אחד מהחלקים האלה ואמרנו איך אנחנו עוזרים לו לגדול, עוזרים לו לצמוח. אגב, יש המון סעיפים גם בתקציב, במאות מיליונים וגם בחוק ההסדרים, של עידוד השתלבות של אוכלוסיות בשוק התעסוקה, של הגדלת הפריון. ראינו, אדם שעובד היום ברמת פריון מסוימת יוכל לקבל גם דרך השקעות הון בתעשייה והעברה לטכנולוגיה וכו', אבל גם דרך היכולת להסבה מקצועית ולהעלות רמה. אנחנו מסתכלים על כל השכבות, מהשכבות שזקוקות לסיוע שלנו במס הכנסה שלילי, אחר כך בממד הביניים בתוספת נקודות זיכוי, בהקלות רגולטוריות, אחר כך על הקטרים הגדולים במשק, בהייטק, בתעשייה. כן, אלה בסוף הקטרים שמושכים את המשק של כולנו, השתדלנו לגעת בכולם ולהביא בשורות לכולם. אני מאמין בכלכלה הישראלית, אני מאמין באזרחי ישראל, ואני שמח מאוד בתוצאה שאליה הגענו. אני מודה מאוד לאנשי משרד האוצר שעמלו קשות על התקציב הזה. אגף התקציבים, הלשכה המשפטית, הכלכלנית הראשית, החשב הכללי, הממונה על השכר, רשות המיסים, וכמובן מנכ"ל המשרד שמנצח על המלאכה. תודה רבה מאוד לאנשי משרד המשפטים שעבדו לילות כימים להביא את החוק, ולייעוץ המשפטי של הכנסת על העבודה המשותפת, כמובן גם לידידי יושב ראש הכנסת, לסגית. אנחנו מתחילים עכשיו עבודה משותפת, גברתי היועצת המשפטית. יהיה לנו עוד ככה שבועות מאוד אינטנסיביים, מאוד עמוסים. אני בטוח שבניצוח שלך על התזמורת של הלשכות המשפטיות כאן בכנסת, נגבש את התוצאה באמת הטובה ביותר לכלכלה הישראלית ולאזרחי ישראל. אני מבקש מאוד להודות לראש הממשלה בנימין נתניהו על עבודה משותפת, לשרי הממשלה על האחריות הרבה שגילו בתהליך בניית התקציב. האחריות המיניסטריאלית של כל אחד ואחת מהשותפים אפשרו לנו להביא היום לכנסת תקציב מצוין למדינה ישראל. אזרחי ישראל, ימים לא פשוטים עוברים על מדינת ישראל ועל החברה הישראלית, אבל כמדינה וכחברה אנחנו חזקים.
להמשיך ביחד למרות כל המחלוקות לבנות את מדינת ישראל למען אזרחי ישראל כולם. נעביר בעזרת השם את התקציב ונמשיך לעבוד למענכם. עכשיו אם אתם רוצים, אני בשבילכם בשמחה גדולה עם שאלות. צהרות, בתקציב כתוב שאתה מתקצב 60-70 מיליון שקל את מיגון לצפון, ואתה מאפשר הרשאה להתחייבות של 100 מיליון. מיגון לצפון הרציונל היה לבצע את זה על פני 5 שנים, על פני 10 שנים, 500 מיליון כל שנה, כדי לגמור את זה. אז עכשיו 100 מיליון. כמה השקעתם בממשלה הקודמת בתקציב הזה? לא, קודם כל אני שואל, לא אמרתי איזה תשובה, אני חושב שיש לי תשובה. כמה השקיעו ב-15 שנים האחרונות? שנייה. מיגון הצפון. לא, לא התכוונתי לגלגל את האחריות, האחריות היא עכשיו היא עליי, אני תכף רוצה לתת תשובה. מיגון הצפון. בתקציב היה 500 מיליון. בתקציב היה 500 מיליון והורדת את זה ל-100. אני לא חושב שאתה צודק. זה בטח לא מומש. מיקי, אני לא חושב שאתה צודק. מכיוון שהנושא נדון בוועדה לביקורת המדינה, אני אומר לך, יש 12 בתי חולים שעומדים בפני התמוטטות, יש סדר גודל של מעל 50 בתי ספר, האסון פה יהיה אסון גדול. חס וחלילה. גדול. אני אומר לכם את זה, אני קיימתי שבועיים לפני רעידת האדמה בטורקיה במקרה, בגלל שהיא הגיעה מתוך מבקר המדינה. שם מאות מיליון כל שנה, לא מעט מיליון. אבל אם אתה שם 100 מיליון, זה 50 שנה מיגון. מה הדבר הזה? שאלה הבאה. אני תכף אענה, מיכאל. שאלה הבאה, שיעור חינם, מגיל אפס. שאלה שלישית. הקפאת משכנתאות של גפני וראש הממשלה, הבטחה במעברים. מה זה הקפאת משכנתאות? איך אתה רוצה לעשות את זה? אתה רוצה לפגוע בעצמאות בנק ישראל, אתה רוצה לפרק את המערכת הבנקאית, מה אתה רוצה? לא יודע מי זה אתם, עומד לפניכם שר אוצר שמעולם, עומד בפניכם שר אוצר שמעולם לא יצא בהכרזות פופוליסטיות. עוד רגע אני אדבר על מה אנחנו כן עושים בתחום הזה, אבל יש גם מה לא. לא עושים דברים רעים, לא פוגעים בעצמאות בנק ישראל, לא מעוותים את כל המנגנונים, כי התוצאה תהיה רק רעה יותר. הנה, אני תכף אסביר, מיכאל. אחד הדברים החשובים ביותר. דיברת על עסקים קטנים, ולמפעלים אתה נותן מענקים, ולחברות בינלאומיות הטבות במס ומענקים, ואין שום סעיף מענקים לעסקים קטנים, להקמה והתרחבות, למרות שזה כלי אדיר. הם אגב לא ביקשו מענקים, הם ביקשו פחת מואץ. אני תכף אתייחס. רגע, אבל תקבעו את הסדר. מיקי, אתה רוצה לנהל אותם? היית יושב ראש כנסת פעם. השר מקשיב. 2-3 שאלות ואז אני אגיד. בקשב רב לכל הדברים שלכם. שמע שאלה אחרי שאלה. תנו לו לענות, להשיב. לא שומע? שבת ישראלית נכנס לתקציב? לא. אני לא זוכר בעל פה. אבדוק. יש לי שתי שאלות. רגע, עכשיו אני. אני חושב אגב ששמעתי את שר התרבות מיקי זוהר אומר שכן. אבל אני לא זוכר, אני צריך להסתכל. לא זוכר בעל פה. השאלה השנייה, האם אתם מתכוונים לבטל את אגרת הגודש? אגב, אתה תרמת רבות למתווה שחוקקנו בכנסת הבאה. נאור, יש לך שאלה גם? כן, בהסכמים, שאלה ממש קצרה שלא תגזור לך הרבה מלל בתשובה. בהסכמים הקואליציוניים הייתם אמורים להקים אחרי 60 יום או 30 ימים את קבינט הדיור. ואני רואה את ההתייחסות שלך פה לגבי הפתרון לבעיית הדיור, שזה בהקמת הקרן. השר אומר שהוא גם קבל את הדיון. לא, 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 בסדר, הקראתי אחד הסעיפים, שורה של סעיפים, אני תכף אגיד. אז נאור, אני כבר... לגבי מענקי קורונה, היום יש עשרות אלפי, אם לא מאות אלפי, עסקים במדינת ישראל שנאלצים להחזיר את המקדמות. לא, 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 אין עשרות אלפי, אין מאות אלפי, בואו. פנו אלינו עם מספר... שנייה, אין עשרות אלפי ואין מאות אלפי. אוקיי, מי ש... אני אנסה לעשות את זה רגע מסודר, דווקא בשאלת מענקי הקורונה, לשבחו של חבר הכנסת בליאק, שהוא באומץ גם בקדנציה הקודמת וגם בקדנציה הזאת, אומר את האמת. תראו, מענקי הקורונה זה אירוע מאוד מורכב. הם היו נכונים, צודקים, מחויבי המציאות. אגב, הועברו בניגוד לגורמי המקצוע, באוצר, באגף תקציבים, שנלחמו, שהסבירו כמה חברות הדירוג יורידו לנו את הדירוג, כמה זה קריסת הכלכלה. זה היה אחד ההחלטות הכי נכונות שהתקבלו קודם כל בממשלה של נתניהו הקודמת עם גנץ, ואחר כך גם בממשלה שלכם הקודמת.
הייתה החלטה נכונה מאוד שאפשרה למשק לשרוד, לעבור את המשבר הזה. עסקים החזיקו ראש מעל המים, ולכן גם יצאנו והגענו ל-8.3% צמיחה, ו-6.5% בשנה שעברה. אנחנו במקום מצוין בזכות זה. יחד עם זה, היו קריטריונים מאוד ברורים למענקים האלה. לי מאוד נוח, מכיוון שאני, כשהייתי חבר אופוזיציה בוועדת כספים, ביקשתי להרחיב את הקריטריונים האלה. אבל הייתה החלטת ממשלה, ואני אגב מבין אותה, שבסוף צריך לקבוע איזשהו קו. נותנים מענקים, אבל קובעים איזשהו קו. אובדן הכנסות של 40%, של 25%, מדרגות כאלה, מדרגות אחרות. מהרגע שנקבעו קריטריונים, הייתה אז אגב אמירה של רשות המיסים, גם את זה אתה זוכר בטח ולדי, חכו, בואו נחכה לסוף שנה, נקבל את המאזנים, שלא יהיו תקלות, אמרה הממשלה בצדק, אין, החולה ימות, אנחנו חייבים מאוד מהר לשחרר את הכסף, לתת את החמצן הזה למשק. אני אומר את זה כמי שהיה אז חבר אופוזיציה, רק רגע. ולכן סמכו על ההצהרות של אנשים ונתנו להם. בסופו של דבר, מרגע שנקבעו קריטריונים, אתה לא יכול עכשיו לתת למישהו שלא עומד בקריטריונים, מכיוון שאז אתה בהיבטי שוויון פותח את עצמך, אתה צריך עכשיו לפתוח לכולם מחדש להגיש. זה לא השאלה עכשיו של כמה מאות מיליונים או מיליארדים אפילו, שאתה יודע את החשיפה כי כבר נתת אותם. אתה בעצם תצטרך להגיד, אני משנה את הקריטריון, וכל מי שעומד בקריטריונים החדשים יכולים להגיש. הדבר הזה הוא בלתי אפשרי, ולכן נקודת המוצא היא שמי שקיבל מענקים שלא עומד בקריטריונים צריך להחזיר אותם. העסק הזה מקבל ארכות פעם אחר פעם אחר פעם כדי לעזור לאנשים. גם אני כשר אוצר נתתי עוד ארכה. גם אני כשר אוצר ביטלנו את העיקולים. נתנו הנחיה חד משמעית לרשות המיסים. בסוף צריך לזכור, רשות המיסים היא גוף סוברני וההחלטה היא שלה. אבל אני חושב שבהחלטה נכונה לאפשר פריסת תשלומים מאוד גדולה, לא להעמיד אף אדם בפני סיטואציה שמהיום למחר, למרות שהיו לו הרבה שנים אולי כבר להיערך מאז הקורונה, אני חושב שהשילוב הזה של רגישות, שמצד אחד אתה נותן דחיות, אתה מאפשר פריסת תשלומים, אתה מקים ועדת חריגים שנותנת פריסה עוד יותר רחבה, סופו של דבר 99.9% מהאנשים יוכלו לעמוד בזה ולתת החזרים. נאור, שאלתך לגבי הדיור, תראה. עוד רגע, עוד לפני קרן הארנונה, אני אסביר למה אני חושב שהיא נכונה וצודקת. אבל עוד רגע לגבי סוגיית הדיור, תראה. קודם כל אני חושב באמת, ואמרתי, נעשו גם דברים טובים בממשלות קודמות, קצב התכנון מאוד גבוה, קצב התחל... שנייה, נאור. כן, הוא קם, בוודאי, הוא קם קבינט הדיור, בוודאי. גם מבטיחה הנאמן חבר בו. יושבים כבר הלא מעט תוכניות דיור, אני תכף אדבר על האתגרים הנוכחיים. כיוון שיש לנו את משבר הדיור, שאנחנו מכירים אותו הרבה מאוד שנים, ושם אין מה לעשות, צריך לקצר את התהליכים של התכנון, של הרישוי של היתרי הבנייה, של הרגולציה, ואחר כך תופסי ארבע, זה אירוע שעולה המון כסף. צריך לטפל בכוח העבודה ובעלויות שלו. יש הרבה דברים שכממשלה אנחנו יכולים לעשות כדי שהשוק הזה יעבוד הרבה יותר טוב. בסופו של דבר, כל התוכניות האלה של מחיר למשתכן ומחיר מטרה, זה סוג של פלסטרים לתקופת ביניים. בסוף, כלכלה זה היצע וביקוש. ואנחנו צריכים להגדיל את היצע בצורה דרמטית. ואני אומר עוד הפעם, נכון, רגע, אמרתי שנעשו דברים, הרי אמרתי בסעיף הזה, רק רגע, שנעשו דברים טובים לאורך השנים, לא מספיק באופן טבעי, כמו שיכול להיות שגם מה שאני עושה עכשיו הוא לא מספיק. אני כשר אוצר מוסיף את הקומה שלי, מנסה לעשות עוד קצת דברים טובים. בסדר? אני חושב שאנחנו עושים בחוק ההסדרים הזה הרבה דברים טובים בתחום הזה. בשאלת הרישוי העצמי, והאוטומציה של מעבר לכן שוועדה מחוזית יכולה למשוך מוועדה מקומית אם זה לא מתקדם, והורדת הכן שתוכניות עד 35 יחידות דיור. רק שנייה. אנחנו חייבים להגדיל את ההיצע דרך התכנון והרישוי והרגולציה וכו' וכו'. עכשיו, איפה האתגר נכון להיום? עכשיו, זה לאורך זמן יוריד את מחירי הדיור. ואגב, אם אני מסתכל על וקטור המחירים, עוד שנייה אני אסביר את קרנו, אני אסביר לך למה בעיניי היא מאוד מאוד חשובה. יש לי פה קרב גדול עם השלטון המקומי, אבל תכף אני אסביר. אני אסביר עוד רגע, אני אגיע לקרן הארנונה, שנייה. הבטחתי להתייחס לקרן הארנונה. אירוע מורכב פוליטית, השלטון המקומי מתנגד בעיניי בשגיאה קשה מאוד. אני מאמין בו, אני אסביר את עמדתי. אולי אני אשכנע אתכם ואת חבריי בקואליציה. אבל רגע אחד עוד לפני, צריך להבין את האתגר הנוכחי של שוק הדיור. אמרתי קודם, אנחנו בציר נכון של התקדמות, גם בקצב התכנון, הבשלות של תוכניות, גם בקצב השיווקים, גם בקלוזינג, בקצב סגירת העסקאות, וגם בקצב התחלות הבנייה. של הכל ביחד, בנייה חדשה והתחדשות עירונית ותמ"א 38, אם נמשיך בקצב הזה 70-75 אלף יחידות דיור בשנה, שנה האחרונה נגמרה בסוף וקצת פחות בגלל הרבעון האחרון, אני חושב שאנחנו מאוד מהר נשיג את הביקושים, ואנחנו נראה התייצבות של המחירים ולאט לאט ירידה שלהם. עכשיו קצת יש ירידה, אבל מסיבות אחרות. איפה האתגר הנוכחי? האתגר הנוכחי שסביבת ריבית מאוד גבוהה, מייצרת מצוקת אשראי גדולה לקבלנים,
מורידה את הרווחיות ואת הכדאיות, ועלולה להאט את קצב התחלות הבנייה. ופה החשש הגדול שלי, רק רגע, ותכף אני אסביר, שנייה, לא. אבל מיכאל, רגע, רגע, מוישה, תן לי רגע. חבר הכנסת הרבה. די, די, מיכאל, נו. מיכאל, עד שעושים פה שיח טוב. בטח לא להפריע שאתה יושב במקום של אפרת. חבר הכנסת ביטון. אל תרתח, אדון עזריאל. בוא, עד שעושים רגע שיח טוב, למה אתה צועק? אבל אני רוצה להסביר רגע, שנייה. תנו לי שנייה. תנו לי. הרי אמרתי קודם, משבר הדיור הוא משבר של הרבה שנים. ואני, בשונה משרי אוצר קודמים, לא נכנסתי ואמרתי, יש לי הוקוס פוקוס, אני תוך יום בולם אותם. וידעתי גם להגיד שנעשו דברים קודמים בממשלות קודמות, שבחלקן הייתי חלק ובחלקן לא הייתי חלק, וזה עדיין לא מספיק. ולכן מצד אחד אנחנו ממשיכים בדברים הטובים שנעשו, כדי בסוף בסוף, מיכאל, אין מה לעשות, להגדיל את ההיצע. ועוד רגע אני אדבר על עוד דברים שצריך לעשות. חכו שנייה. כי אני עובד כבר על השלב הבא. שנייה. אבל א' ב' זה להגדיל את ההיצע בצורה דרסטית. וזה אומר לפתח יותר תשתיות, וללכת להסכמי גג יותר רחבים, ולפתור את מצוקת כיתות הלימוד. אנחנו בתקציב הזה מעבר לתוכנית החומש, שאתם התחלתם בה. בסדר? של 3,500 כיתות בשנה, אנחנו מוסיפים עכשיו עוד 1,000 כיתות בשנה בתוכנית, ואני מקווה להביא עוד 1,000 כיתות ממקור חיצוני, שאנחנו עובדים עליו עכשיו, ואנחנו מתחילים מחדש הרשאות קודמות, מה שייתן להערכתי עוד 1,500 כיתות בשנים הקרובות, וזה בסוף, אז הנה אני כמעט פותח את ה-7,000 בדו-שנתי הזה עכשיו, כמעט פותח את ה-7,000 האלה, וזה חסם גדול, ראשי ערים אומרים, אני לא נותן יותר בנייה, כי אין לי כיתות. אז אנחנו מתמודדים עם הכיתות, ושמנו פה, נדמה לי, 4.5 מיליארד שקל עכשיו, במה שנקרא נתיב לדירה, תשתיות כבישים תומכות דיור. אז מטפלים בכיתות הלימוד, מטפלים בתשתיות התחבורה, ועוד רגע נדבר על קרן הארנונה כדי לתמרץ ראשי ערים לתת היתרי בנייה ולבנות. אנחנו מפשטים את הבירוקרטיה ורגולציה, ועושים עוד כמה צעדים שמצטרפים לצעדים שנעשו בממשלות קודמות, כדי שהדבר הזה יגדיל את ההיצע. אלא מה? שנתקלנו עכשיו במשבר ספציפי, בתוך המשבר הגדול, של בעיית, אגב, זה כבר מביא לירידת מחירי הקרקע, וזה מצוין. נתקלנו במשבר עכשיו של מצוקת אשראי ושל ירידה בכדאיות בגלל ירידת הביקושים, בגלל, זאת אומרת, הריבית הגבוהה גם מייצרת מצוקת אשראי לקבלנים, גם מייצרת ירידה בביקושים, כי קשה למשקי הבית לקחת משכנתאות. וזה החשש הכי גדול בתקופת משבר כזה, שעכשיו יש ירידה בביקושים, תהיה ירידה בהתחלות הבנייה, כשהאינפלציה תתמתן והריבית לאט לאט תתמתן ונחזור לעולם של ביקושים, הביקושים הגבוהים יפגשו היצע נמוך ונראה עוד מקפיצת מחירים. וזה האתגר הכי גדול שלי, לשמר את קצב התחלות הבנייה. אז אני מטפל באשראי הקבלנים דרך זה שאם עד היום 90 יום מהזכייה במכרז צריך לשלם 100% מערך הקרקע, אנחנו אומרים עכשיו 30% ועוד 70% במתן היתר בנייה, זה טיפול ענק במצוקת האשראי, ונרחיב את זה בעזרת השם לכל הארץ. אנחנו מטפלים עכשיו בסבסוד תשתיות יותר גדול באזורי פריפריה, מכיוון שהרי באזורי ביקוש הקרקע עיקרית מספיק גדולה שיודעת לספוג, יש ירידה בכדאיות, ייתנו הצעה יותר נמוכה לקרקע, ירידו את המחירים למטה, אני מאוד רוצה. הבעיה שבאזורי פריפריה הקרקע גם ככה נמוכה מאוד, כמעט כבר אפס. אז אנחנו מעמיקים את הסבסוד של התשתיות. ופה אני מגיע רגע לקרן ארנונה, תראו. רק רגע, עוד משפט, שנייה. רגע, יבגני, תן לי רגע את קרן הארנונה. שנייה את קרן הארנונה, תראו. במשך שנים, אני עונה לך, שנייה, אני רק, המשך הדיור רגע על קרן הארנונה. אני עונה, תראו, במשך שנים, יש דוחות של האיחוד האירופאי, ושל ה-OECD, ויש מחקר מאוד יפה של מכון אהרון, קרן אהרון, איך קוראים להם, מכון אהרון. על זה שבסוף יש עיוות גדול במנגנון הארנונה במדינת ישראל. הארנונה העסקית היא רווחית כלכלית לרשויות, ארנונה למגורים היא הפסדית. רק שנייה, מה גבוהה מדי? או, רגע, שנייה, נכון, בזה אני מטפל, עוד רגע נדבר על זה. שנים מדברים על זה שארנונה עסקית גבוהה, ומעלה רווחית מייצרת אינסנטיב גדול לרשויות לפתח אזורי תעשויה, יש לנו היום עודף במשרדים של אלפי משרדים שאף אחד לא משתמש בהם. וארנונה למגורים היא הפסדית, ולכן אין שום תמריץ לראש רשות, גם כשאני אתן לו הסכם גג, ואני אפתור לו את הכיתות, ואני אפתור לו את הכבישים, ואני אפתור לו את זה, בסוף הוא מסתכל על המאזן שלו, אסור לו להיכנס לגרעון בצדק, מבחינת כללי השלטון המקומי ומשרד הפנים. הוא אומר לעצמו, אם אני רוצה לנהל תקציב מאוזן ואחראי כראש רשות, ולא להיכנס לגרעונות, אני לא יכול לשים יותר מדי ארנונה למגורים.
אז יש לך את אזורי הביקוש שיש בהם המון ארנונה עסקית, זה מפצל להם על ארנונה למגורים. אבל כשאתה הולך לפריפריה שאין בה הרבה ארנונה עסקית, כי מה לעשות אם בפריפריה ומפעלים רוצים לבוא למרכז, כמה שלא תיתן חוק עידוד השקעות הון, ואנחנו מייצרים דיפרנציאציה בחוק עידוד השקעות הון, כן? לא יכול להיות שקריית שמונה תקבל כמו יוקנעם, ועדיין זה קשה. הדבר שהיה צריך לעשות כנראה, זה לשנות את האיזונים, להוזיל את הארנונה לעסקים, להעלות את הארנונה למשקי הבית. אני אומר פה, קואליציה, אופוזיציה, בואו נהיה פיירים, לא נולד הפוליטיקאי כנראה, שיהיה לו אומץ לעשות את זה, לא לפני בחירות, לא אחרי בחירות, בטח לא בתקופת יוקר מחיה, אף אחד לא ייקר את הארנונה למגורים במדינת ישראל. זאת עובדה, לא אתם עשיתם את זה, לא אני עשיתי, לא אחרים עשו, אבל לא משלה את עצמי. מה לעשות? אנחנו, זה מחירי הדמוקרטיה, נכון? אנחנו קשובים לציבור ויש דברים שאפשר לעשות. מה באנו בקרן הארנונה ועשינו? בעצם יצרנו את אותו מנגנון איזון. באנו ואמרנו, בואו ניקח מהארנונה העסקית ונעביר אותה לסל של הארנונה למגורים. כן, אני לא נוגע במה שקיים. אנחנו רואים מכאן ועלה, כל ארנונה עסקית חדשה, לוקחים 40% ממנה, מכניסים אותה לקרן שנמצאת בשלטון המקומי, אני לא מלאים אותה. אני כמשרד האוצר רוצם רגע לדבר הזה מאצ'ינג שלי, וזה ייתן 2,000 שקל לכל יחידת דיור לשנה קבוע לכל ראש עיר. אני לא יודע, מיכאל, היית ראש עיר, כמה ארנונה שנתית בירוחם? בשנה לדירה של, לא יודע, 100 מטר. 40 שקל מטר. לא, תעשה לי רגע חשבון. 5,000 שקל. הוספתי לך עכשיו על זה, קבוע לכל שנה לתקציב השוטף שלך עוד 2,000. התוצאה היא... לא, בתחתית מה זה כמעט 70 שקל. התוצאה היא... כל מה שאנחנו עושים, זה לוקחים מהסל, בסדר, של הארנונה העסקית, במקום להוזיל... אני... רגע, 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 תן... שנייה. לא, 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 לא. עוד רגע, עוד רגע אני אסביר את זה גם. לא, לא, אני אתייחס לרשויות חזקות. אני אתייחס לזה, רק שנייה, עוד רגע. הם יצרו מצב. נאור, אני אתייחס גם לזה עוד שנייה. אתה מתמרץ לשנייה. נאור, אני אתייחס לזה עוד שנייה. חכה, אני מבטיח, אני מכיר את הטענה הזאת, תאמין לי. אני הרי איש ימין כלכלי, אני לא רובין הוד. תאמין לי. אתה יושב בצד של הסוציאליסטים. אתה יושב בצד של הסוציאליסטים. אני קפיטליסט. אבל עוד רגע אני אסביר את זה. עוד רגע אני אסביר את זה. עוד שנייה. אני אתייחס גם לשאלה הזאת. אני רק עוד אומר עוד לפני כן. לוקחים מכל הארנונה העסקית במדינת ישראל, מעבירים אחוז מסוים לסל של הארנונה למגורים בעצם, ונותנים לרשויות חלף ארנונה למגורים 2,000 שקל נוסף לכל דירה. בכל מקום, גם בתל אביב, כשיבנו, יקבלו את ה-2,000 האלה. יש לך משווי... נאו, חכה רגע, נו, דחילק. תאמין לי, תן לי רגע להסביר, אני הרי מכיר את הטיעונים. אנחנו מנהלים על זה המון טיעונים. עוד פעם, שלב ראשון, כדי לתקן את העיוות, נכון, דרך המלך לתקן אותו הייתה תוזיל לעסקים, תעלה למגורים. זה לא יקרה, בתוך עמנו אנחנו יושבים, גם לכם לא יהיה אומץ לעשות זה, אם תחזרו בעוד 100 שנה לקואליציה. רק שנייה. אז כל מה שאנחנו עושים עכשיו זה מנסים לקחת מהסל של הארנונה העסקית ולהעביר לסל של הארנונה למגורים כדי לייצר איזון יותר נכון ולתמרץ ראשי רשויות לבנות למגורים בלי להיכנס לגירעונות. עכשיו, זה נכון, נאור. זה נכון שבגלל שהפרופורציות בין ארנונה עסקית לבין ארנונה למגורים בין ערים שונות במדינת ישראל, בין פורום ה-15 לערים אחרות בפריפריה, אז באופן טבעי אתה לוקח יותר לתל אביב, למודיעין, לרמת גן, לערים החזקות, מעביר לערים החלשות. עכשיו תראה. אם אתה צודק, נאור, רגע, נו, תן לי עוד דקה. אני לא אפרטיך. עכשיו, נכון שאם הרשויות החזקות אפשר היה לזקוף את ההצלחה רק לניהול הנכון שלהם, והרשויות החלשות אפשר היה לזקוף את הכישלון רק לניהול שלהם, אז אתה צודק. אני מעניש אנשים שעבדו קשה, יצרו מנהיגות, פיתחו ערים טובות ומרוויחות, ונותן את זה לערים לא מוצלחות שלא מנהלות טוב, ואני בעצם מתמרץ אנשים לא להיות מספיק מצוינים. אני יכול לתת. אלא מה, נאור. סליחה. אבל תקשיב. רגע, אלא מה, נאור. תהיה איתי שנייה. שאי אפשר לזקוף את ההצלחה והעושר של הרשויות החזקות ואת החולשה של רשויות פחות חזקות באזורי פריפריה רק להנהגה ולאוכלוסייה ולאחריות ולזה. מה לעשות? היסטורית. יש לוקיישן, לא היסטורית. יש מי שיושב במרכז הארץ. רגע, והמדינה לאורך שנים הפכה אותו למרכז הארץ. עם כל הכבוד לרון חולדאי או לחיים ביבס, היו שם לפניו. וסללו שם כבישים ויצרו תשתיות ויש שם חוף ים ואפשר לבנות שם מלונות. מה לעשות? בדימונה אין חוף ים. ודימונה היא רחוקה. אז אני מעריך את כביש 6 עד דימונה.
אני מקבל החלטה להאריך את כביש 6 לצפון עד קריית שמונה ב-6 מיליארד שקל שהממשלה שלכם ביטלה. אנחנו נפרוס עכשיו, אנחנו מאיצים בצורה דרסטית, לא רק את המטרו, מאשימים, כן, צריך את המטרו, ומשקיעים בו 150 מיליארד, אבל צריך חוק תשתיות לאומיות כדי להביא את הרכבת עד קריית שמונה, ולהביא את הרכבת עד קריית שמונה במהירות של 250 קמ"ש, ולהכפיל את מסילת החוף, ופרוזדור רביעי במסילת איילון, ולהאריך את הרכבת, אני אומר לכם, עד אילת. אתם לא מבינים מה זה עושה לאילת, עם אזור סחר חופשי באילת, אתה מביא, מכניס תעלת ימים עד אזור השדה של רמון, שדה תעופה, נמל, רכבת, אגב, רכבת מסע שעוקפת את תעלת סואץ. תבינו את המשמעות של הדבר הזה, כמה זה אסטרטגי, מחבר את ים סוף עם ים תיכון. רכבת מהירה, זה ייקח כמה שנים, אזור סחר חופשי, עוד שתי ערים על קו הרכבת הזו. אנחנו עושים המון דברים לקרב את הפריפריה למרכז. עושים המון דברים, אתה יודע, מיכאל, תסתכל בתקציב הזה כמה אנחנו מגדילים את ההשקעות הון ותעשייה באזורי פריפריה, לא רק בהייטק, בתעשייה כחולה. רק שנייה, בטכנולוגיה, רגע. אבל, עדיין. ירוחם לא כושלת כי לא היה בראש עיר טוב, היה בראש עיר מצוין. אבל ירוחם, גיאוגרפית. ומה לעשות, יש בה פחות מפעלים, ופחות מלונות, ופחות תעשייה. ותל אביב היא תל אביב, כי היא יושבת בתל אביב. לא. מה לעשות, כי זה מרכז הארץ, ושם יש נמל, וחיפה יושבת על נמל. אז אנחנו מנסים לתקן. אז אני אומר ככה. חבר הכנסת, לא, ממש לא. לא. לא את הארנונה. אבל זה לא נכון. נאור, זה לא נכון. אנחנו מטפלים בלחזק. אתה טועה. אנחנו מטפלים בלחזק גם את הרשויות הפחות חזקות. ואנחנו נותנים להם כלים, ואנחנו מזרימים להם תקציבים, ואנחנו מאיצים להם תשתיות, ואנחנו מפתחים להם, אבל אני עושה את זה, למה אתה לא? חבר הכנסת שיר. אני עושה, תסתכל על התקציב. התקציב הזה כולל תשתיות דרסטיות באזורי פריפריה, מה שלצערי הממשלה הקודמת התמקדה רק באזור גוש דן, והפסיקה את כביש 6 לדרום, והפסיקה את כביש 6 לצפון, והפסיקה את הרכבת לקריית שמונה. ואנחנו עכשיו, כן, מפתחים את התשתיות לפריפריה, ואת התעסוקה בפריפריה, ונותנים מענקי השקעות הון בפריפריה, ונותנים הכשרות תעסוקתיות בפריפריה, ומחזקים את הפריפריה, אבל גם מבינים שצריך לאזן, כמו שאמרתי קודם, קודם כל בין סל ארנונה עסקית לסל ארנונה למגורים, ואם התוצאה היא שגם עובר קצת מרשויות חזקות לרשויות פחות חזקות, לא סוף העולם. והתוצאה תהיה נאום שאתה תקבל עשרות אלפי יחידות דיור חדשות בירוחם, בדימונה, בנתיבות, בקריית שמונה, באופקים, והתוצאה תהיה שכשיהיו שם עוד מאות אלפי תושבים, אז גם תהיה שם תעשייה. ותהיה שם תעסוקה, והם יוכלו לעמוד על הרגליים של עצמם. אבל זה ביצה ותרנגולת, וצריך לטפל בכל התהליך. ולא השארתם לי גרון, גם אם אני מאוד רוצה להמשיך לעלות לכם ליתר השאלות. אז על יתר השאלות אני אענה בעזרת השם בשבועות הקרובים בוועדות. תקבלו תשובות לכל השאלות. תודה רבה לשר האוצר בצלאל סמוטריץ' על הצגת התקציב.